בסדר גמור. טוב, מישהו מקליט? אני פשוט... אני לא יודע איפה לקרוא פה, אם... מישהו מקליט? כן. אוקיי. פשוט אני נמצא פה במחשב אחר, אני לא יודע איפה לקרוא את זה. זה כתוב בגרמנית, כך שאני לא מצליח להבין. כן, זה כתוב, כן, בסדר, טוב. אני רוצה קצת, חיפשתי קצת באחרונים, אני רוצה לחזור קצת על דבר שדיברנו אתמול, ואני רוצה קצת לתת איזושהי הגדרה. השאלה היא כזאת, האם אפשר, ראיתי האם אני יכול לבוא ולהגיד ככה, אני נותן לאישה כסף, אני אומר לאישה, תקשיבי, כשתתגרשי, ימות בעלך, אז אני רוצה שתקבלי את הכסף בתורת קידושין ותתקבלי. האם אפשר לעשות כזה מעשה? פשטות מבואר שאי אפשר. זאת אומרת, בן אדם לא יכול להגיד שהמעשה שאני עושה עכשיו, לא שהוא יחול בעתיד, אלא שהמעשה יקרה בעתיד. כן? לכאורה, אני לא יכול לעשות דבר כזה. עכשיו השאלה למה לא בעצם. בבנתי, מה זה שלא יכול עבר יקרה? אני אתן דוגמה. יש הלכה בהלכות תרומות ומעשרות, יש הלכה בהלכות תרומות ומעשרות. עכשיו, תראו, אני לא, כל מה שאני אגיד לכם, זה יהיה דברים נכונים, אבל אני לא אבסס את זה עכשיו כל כך, כי זה ייכנס להמון סוגיות. אז אני רק אציין מקור ולא אבסס את זה כל כך. יש הלכה בהלכות תרומות ומעשרות, שצריך שליח, צריך שליחס. זאת אומרת, אם אני לוקח קטן, אני אומר לו, תפריש בשבילי תרומות ומעשרות, ההפרשה לא מועילה. ההפרשה לא מועילה. מה יהיה הדין אם אני אומר לילד קטן, הילד הקטן נמצא פה, ואני פה, ואני אומר לו, תקשיב, ילד, לך לארגז של התפוחים, באדמה, תיקח משם מעשר, תיקח 10%, שים את זה בצד, ומתוך 10% שלקחת המעשר, תפריש עשירית, ותשים את זה בקופסה לחוד. ומה שאתה תפריש, זה יהיה המעשר. האם זה מועיל או לא מועיל? אז הנתיבות, כמדומני בסימן קוף ובית, מביא תוספת המפורשת שזה מועיל. למה? כי זה לא נקרא שהקטן הפריש. אני הפרשתי. אני אמרתי שמה שהקטן ישים בצד, אני מגדיר את זה כמעשר. וזה חל. יש... באותה מידה, אני יכול גם לעשות הפרשה על ידי קוף. אם אני אלמד קוף להפריש 10% מהפירות שלי, ולא שהקוף יפריש, אלא אני אגיד, מה שהקוף מפריש, זה תרומה, זה מעשר. למה לא? זה יכול לחול. אז בשביל מה צריך ללחוץ שליחות? שמה צריך ללחוץ שליחות? למה אני צריך להפריש תרומות ומעשרות? על ידי שליח. אני אגיד שמה שהשליח מפריש, אני מגדיר את זה כתרומה ומעשרות.
ואין פה בעיה של ברירה, כי אני לא אומר למפרע. אני אומר מכאן ולהבא, כשהילד, הקוף, הגוי, מה ש... תקרא לזה איך שאתה רוצה, ישימו את הפירות בצד, אני מגדיר את זה כתרומות ומעשרות. מה הבעיה? למה זה לא חל? למה צריכים שליחות? המעריל, אם אני לא זוכר, זה בתשובה, בעשה בכלבה, בו עין ומשהו כזה, עין וזה, במעריל. הוא שואל, למה צריך שליח לקדש אישה? אני אקח חתיכת נייר, ואני אכתוב לכבוד הגברת הנכבדת, רחל בת שרה אמנו, אם את מוכנה להתחתן איתי, אז בתוך המעטפה הזאת יש טבעת זהב, וכשאת תקחי את הטבעת, אז את לוקחת את זה בהסכמה שאני מקדש אותה בטבעת הזאת. כאילו באותו רגע אמרתי, הרי את מקודשת לי. מה לא בסדר בזה? לא אמרתי. אני אומר, אני לוקח את המעטפה יפה. תוך המעטפה אני שם טבעת זהב יפה. אני כותב לכבוד גברת רחל בת שרה אמנו. כשתקבלי את המכתב הזה, אם את מסכימה להתחתן איתי, אז אני נותן לך את הטבעת, אני מסכים שתקבלי את הטבעת עכשיו, בתור מעשה קידושין. אין מייסה נסינה. מי קבע שצריך מייסה נסינה? אומר המעריל שהסיבה שזה לא עובד, היא זה כמו תלי גיתך מעל גבי קרקע. יש גם תלי קידושייך מעל גבי קרקע. כמו שיש תלי גיתך מעל גבי קרקע, יש גם תלי קידושייך מעל גבי קרקע. וזה תלי קידושייך מעל גבי קרקע. אז אני שואל לגבי תרומות ומעשרות, למה זה לא מועיל? למה זה לא מועיל? והשאלה הזאת אפשר להרחיב אותה הלאה והלאה והלאה. לגבי גט, לגבי כל דבר, אפשר להרחיב את זה. אז כמדומני, הנתיבות עונה תשובה שאני לא מבין כל כך, אני רוצה להגדיר את התשובה לפי אני יודעתי. התשובה לפי אני יודעתי היא כזאת. כשאדם עושה מעשה על ידי שליח, אז בזמן שהמעשה נעשה, דהיינו, בזמן שהשליח נותן את הטבעת לאישה, או נותן את הכל, לא חשוב, מה שהשליח לא יעשה. אני באותו זמן לא עושה כלום. אני הרי לא יודע מזה בכלל, אני ישן. אז מתי יש פה את הגמירוס דאס שלי? מתי היה לי גמירוס דאס? בשעה שהמעשה נעשה, לא היה לי גמירוס דאס, כי באותו זמן אני ישנתי, אני אפילו לא ידעתי שהמעשה נעשה. בזמן שאמרתי, אז לא היה לי גמירוס דאס, מכיוון שעדיין אני לא עשיתי כלום. מה אני אמרתי? אני אמרתי שכשהטבעת הזאת תגיע לאישה, אם האישה תרצה, היא יכולה לקבל את זה בתורת מעשה קידושין. אז מתי אני היה לי את ההחלטה לקדש? אתה מוס דאס על המעשה קידושין. בזמן שאמרתי את זה, או בזמן שהיא לקחה? בזמן שאמרתי, אז לא היה כאן שום מעשה. בזמן שהיא עשתה את זה, אני יכול להיות שכבר שכחתי מזה. אם כן, אי אפשר שגמירוס דעת והמעשה לא יהיו ביחד. אז הרב, לפי זה, כאילו, אם אתה עושה את זה על ידי וידאו, זה בסדר? כאילו, זה רק בעיה של זמן. זה רק בעיה של זמן. הבעיה של וידאו יכול להיות שזה יפתור את הבעיה. עכשיו, אני לא אוהב שאלות כאלה, כי אני חי רק עם המציאות של הטקסטים. בטקסט לא היה וידאו. כן?
כן? כשנבין את, את המציאות טוב, את הטקסט טוב, אז נתחיל לשאול שאלות על מציאות. קודם נבין מה שכתוב. לפי זה יוצא ככה, שאם אני מפריש תרומה, דהיינו על ידי קוף, אני אומר לקוף שלי, תפריש תרומה. הולך הקוף, מודד 10 בננות, לוקח בנן אחת, שם הצידה, ואולי יש לקוף חבר טוקי, בטוקי אומר, מה זה? יכול להיות. מה חל כאן? מה שהם עשו, זה שום דבר. אני קיימתי את המעשה, עמדתי בצד והסתכלתי, וקיימתי את המעשה. זה פועל את המעשה. אבל אם אני אומר לקוף, תיקח, ואני לא נמצא שם, אז מתי חלה ההפרשה? בזמן שחשבתי ואמרתי, אז לא קרה כלום. בזמן שקרה, לא הייתי שם, לא פעלתי שום דבר. החילוק הזה הוא תוספות מפורש בשתי מקומות בש"ס, בעירובין ובמעילה. יש בעירובין ובמעילה כתוב שאם קוף או פיל שמו עירוב, היינו, אני רוצה לעשות עירוב, עירוב תחומים, אני רוצה לשים עירוב בסוף 2000 אמה של העיר, כדי שאני אוכל ללכת 2000 אמה אחרות. אני לוקח קוף ופיל שלימדתי אותם, אמירי אומר שאפשר ללמד פיל לדבר 70 שפות, ולקחתי את הפיל הזה, ואמרתי לו, אתה תלך למקום פלוני, ותשים שמה את ה... דבר הזה. לשם עירוב. אומר, יש סתירה בגמרא, במקום אחד כתוב שזה מועיל, במקום אחד כתוב שזה לא מועיל. מסביר תוספות, שאם אני ראיתי את הפיל שם את זה, זה מועיל. אם אני לא ראיתי אותו שם את זה, זה לא מועיל. למה לא? מכיוון שאם אני ראיתי אותו, שם אותו, אז זה לא הפיל עושה עירוב, אני עושה עירוב. אין הלכה, עירוב זה לא נטילת לולב שצריך לעשות מייסה בידיים. עירוב צריך לקנות שביתה על ידי סימת פת או מזון שתי סעודות במקום מסוים, ואז אני קונס שביתה באותו מקום. אז זה לא משנה איך שמתי את זה, אם שמתי את זה עם היד או עם רגל או על ידי קוף, זה לא משנה. אבל כדי לקנות שביתה צריך דעת, אי אפשר לקנות שביתה בלי דעת. אז אם הרב, אני ממנה שליח... כשהמשנה אומרת שעל ידי קטן אפשר לקנות עירוב, זה לגבי דווקא כשהוא שם? לא, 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 זה משהו אחר. המשנה הזאת מדברת לא על עירוב תחומים, זה משהו אחר. אני מדבר עירוב תחומים. לגבי, אז כשאני שם את זה, כשהקוף או הקטן או החרש שמים את זה שם, ואני באותו זמן רואה, אם כן אני עכשיו פועל את הקניין עירוב. כשאני ממנה שליח, אז השליח יוצר את המעשה על ידי דעתו, וזה חידוש של התורה, שמועיל דעת שליח לחשב כמעשה גמור, שנעשה בדעת. אבל אם אני שולח מישהו שהוא לא בר שליחות, קטן, חירש, שוטה, קטן, קוף, פיל, והם עושים את זה, אז אם בשעת מעשה אני יודע, אז זה נקרא מעשה שלי. אותו דבר גם לגבי הפרשת תרומות ומסות, כך דעתי. אני יודע שבנתיבות כתוב לא ככה, אבל זה דעתי. שאם, מה שהתוספתא אומרת, שכשקטן מעשר ואביו מקיים על ידו,
הכוונה היא כששניהם נמצאים באותו מקום, שאז הקטן מפריש, ואביו מקיים על ידו, אביו בעצם פועל את החלויס של ההפרשה. אבל אם הקטן יעשה את זה בזמן שאביו לא נמצא, אז מתי האבא פועל את ההפרשה? האם האבא פועל את ההפרשה בזמן שהוא אמר את ה... אמר מה שהקטן יזיז יהיה מופרש, האם אז הוא פועל את ההפרשה? אז עדיין לא הייתה הפרשה. האם בזמן שהקטן עושה את זה, בזמן שהקטן עושה את זה, לא הייתה דעה שלו. אם כן יוצא ככה, שהסיבה שאני לא יכול להגיד שאני פועל את המעשה בזמן שאפשר, למשל, אני רוצה לקנות דבר שלא על העולם. אני נכנס לחנות, נותן לחנווני 100 שקל, אומר לו, תקשיב, המאה שקל האלה הם שלי, הם נשארים שלי. כאשר תנובה תביא את החלב, אז אתה תזכה, תקבל את המאה שקל, כדי להקנות לי את החלב, כאילו אנחנו עושים את הקניין אז. כאילו אנחנו עושים את הקניין בעתיד. עכשיו, הרמוד מביא רשימה של ראשונים שסורים שאפשר לעשות דבר כזה. אפשר לעשות דבר כזה. אנחנו נלך לפי הקו של רוב הראשונים, שכה פשטות, שאי אפשר לעשות דבר כזה. למה אי אפשר בעצם? מדוע לא? מדוע לא? התשובה היא פשוט מאוד. קניין צריך דעת. הדעת צריך להיות או בשעת המעשה, אז עכשיו השאלה, מתי עשית את המעשה קניין? עשית את הקניין בזמן שנתת לך את הכסף, אז היה הדעת? אז היה הדעת? אז לא היה, אי אפשר היה לעשות, זה היה דבר שלא בא לעולם. בזמן שזה בא לעולם, אז לא היה דעת. אז אי אפשר לעשות דבר כזה. אבל יש אפשרות שאפשר לעשות דבר כזה, וזה מוסכם שאפשר. זה מוסכם שאפשר. ישנה גמרא שבאדם שמחר דבר שלא בא לעולם, אדם שמחר דבר שלא בא לעולם, ולא חזר בו, והקונה לקח את זה. למשל, אני מכרתי לך פירות דקל. פירות דקל זה דבר שלא בא לעולם. לא מכרתי דקל לפירות אף פעם, מכרתי פירות דקל. אני מכרתי פירות דקל. עכשיו, הפירות גדלו, והקונה של הפירות דקל הלך ולקח את הפירות. היה הרי זה דבר שלא בא לעולם. מבואה בגמרא, מבואה בגמרא, שכל הדין הזה, שדבר שלא בא לעולם, שהבחירה לא חלה, זה רק שאני יכול לעזור בי. אבל אם לא חזרתי בי, ואתה לקחת את הפירות, אז זה בסדר. וזה מחלוקת בין רש"י לתוספות, אם זה מדין מחילה בתורס, או מדין מחר, אבל זה כתוב, זה גמרא מפורשת שאפשר לעשות את זה. מסבירים הראשונים, זה מובא בקצות, בסימן קוף קף ג' בסיב קטן א', שכשאני נותן לך רשות לקחת פירות, הרשות לא בטילה. זאת אומרת, אני מרשה לך, אתה שומע, ינקל, אתה יכול לבוא אליי הביתה, ולקחת מתי שאתה רוצה, אתה יכול לבוא לביתה ולפתוח את המקרר ולקחת פירות. זה קניין? לא. אני יכול לעזור בי כל רגע. אבל כל עוד לא חזרתי בי, אתה יכול לפעול את הדבר הזה. כל עוד לא חזרתי בי, אתה עדיין יכול לעשות את זה. ואם תעשה את זה ולא חזרתי בי, אז תקנה. אם כן יוצא כך, שכשאני פועל פעולה עתידית, אני אומר שהיא תחול בעתיד, לא עכשיו. אז תלוי. להגיד
נגיד שהיה כאן קניין, במקום שצריך קניין, כמו גט, מייסי קידושין, צריך קניין, הפרשת תרומות ומעשרות, כל הדברים האלה שצריכים מעשה בשליחות, אי אפשר לעשות דבר כזה. מכיוון שחסר פה דעת קניין. בזמן שעשיתי את זה, אי אפשר היה להקנות, ובזמן שזה נעשה, לא הקניתי, אי אפשר לעשות דבר כזה. אבל הרשות שנתתי לך לקחת את הפירות, הרשות הזאת נשארה. אם כן, אתה רשאי לקחת את הפירות. עכשיו, כשאתה לוקח את הפירות, איזה קניין אתה עושה? איזה קניין אתה עושה? משיחה, אגבוה. בשביל משיחה ואגבוה, מספיק שהמוכר מסכים. משיחה ואגבוה זה מעשה שנעשה או על ידי המוכר או על ידי הקונה. כבר דיברנו על זה פעם. צריך או דס קונה או דס מקנה. פה לא צריך דס מקנה, צריך רשות. כשאתה נכנס אליי הביתה ואני מרשה לך להיכנס ולקחת פירות מהמקרר, האם אני מקנה לך את הפירות מהמקרר? לא. אני לא מקנה לך את הפירות, אני מסכים שתיקח אותם. איך אתה קונה את הפירות? על ידי ההגבהה שלך. והגבהה של קונה במקום שיש הסכמה של המוכר, זה מספיק. לכן אין בעיה לעשות קניין כזה. הבעיה היחידה האחרונה שאני יכול כל הזמן לחזור לי. כן? אבל אני יכול לעשות קניין כזה, אני יכול לומר, תקשיב, אני מרשה לך לבוא אליי הביתה ולקחת את הפירות. כל עוד אני לא חוזר בי, אתה לוקח. הקניין לא חל על ידי המקנה והקוינה. הקניין חל רק על ידי הקוינה. היות והקניין חל רק על ידי הקוינה, אז אין כאן שום בעיה. זה, אז עכשיו, כל המקומות שאמרנו שזה לא מועיל הדבר הזה, בגלל שצריך דעת קניין, כמו בתרומות צריך שליחס, או כמו בגט וקידושין, צריך דעת על המעשה קידושין, אין כאן מעשה קידושין. הדעת שהייתה לי בזמן שאמרתי, היא לא יכולה לפעול בעתיד, ובעתיד לא הייתי שם, אני לא פעלתי שם. כן. עכשיו, זהו, זה יסוד. על פי היסוד הזה, מסביר הקצות שמה איך מועיל הרשועה. הרי הרשועה זה למנות שליחות על דבר שעדיין לא בא לרשותי. אז הוא מסביר שכשאני מניתי אותך שליח, בעצם זה כמו שאמרתי שאתה יכול לקחת מה שאתה רוצה. הרשיתי לך לקחת מה שאתה רוצה. אז נכון שבזמן שאמרתי זה לא חל, אבל האמירה שלי קיימת שכשתיקח בעתיד, אתה תזכה בזה בשבילי. איך זה מועיל? בכל זאת צריכים להסביר שהשליח, אפשר למנות שליח גם בזמן שעדיין לא זכה בזה, זאת אומרת, במקום שעל פי דין אני יכול למנות שליח, זה אף על פי שהשליח לא יכול לזכות עדיין בדבר, המינוי שליחות מועיל שכשיהיה אפשר לזכות בדבר, השליח יכול לזכות בו. למה? מכיוון שזה לא שונה מאדם שנתן רשות לחברו לאכול מפירותיו, שעד שהוא לא חוזר בו יכול לאכול, אפילו שזה היה דבר שלא בא לעולם, כי הרשות עדיין נשאר בה. אם כן, זכינו לדין. אם מה שאני אומר זה נכון, וזה די מבוסס עכשיו, אז יוצא ככה. כשאדם אומר דבר שהוא רוצה שיחול בעתיד, כשזה יקרה, מה שזה תלוי בשאלה, האם הוא יכול עכשיו לפעול
את מה שהוא פועל בעתיד, כי אם הוא יכול לפעול את מה שהוא פועל בעתיד, אז אין בעיה, זה פשוט. אבל אם הוא לא יכול לפעול עכשיו את מה שהוא פועל בעתיד, אם כן יוצא שחסר גמירות דעת על המעשה. בשעה שהוא אמר את זה, לא היה גמירות דעת, הדיבור היה חסר משמעות. בזמן שזה חל, אז לא היה דיבור. לא היה, אז אין כאן, חסר פה בגמירות דעת. לכן, מה שאני אומר עכשיו זה לא גם מדויק, יש תשובת הרשב"א וצריכים ללמוד אותה בפנים ולפלפל בה. הרשב"א שואל, למה צריך למנות שליח קבולה לגט? שהאישה תגיד, מי שיקבל את הגט בשבילי, אני מסכימה. מי שיקבל את הגט בשבילי, אני מסכימה. אפשר שהיא חזרה בה, אם היא לא מענה מישהו... אפשר שהיא חזרה בה. דיברנו על זה פעם, נכון? אתה זוכר? אז למה כשמרים שליח, לא נגיד שהיא חזרה בה? צריך לבטל סליחות. מה? צריך לבטל סליחות. לא מספיק רק לחזור בה, טוב, ברוך השם, זוכרים? אבל פה רואים את היסוד הזה. רואים את היסוד הזה. היסוד הזה קיים. עכשיו, אם היסוד הזה נכון, אז אני אוסיף עוד יסוד. אז עכשיו, להסביר את הרש"י בקידושין על פי היסוד הזה, זה קצת קשה. כי סוף סוף הקטן לא יכל לעשות שום דבר בזמן שהוא אמר, או, אז שאלתי לעצמי, רציתי להסביר את הרש"י על פי הגישה הזאת, שמה שרש"י אומר, שהרי את מקודשת, יחול בזמן שהוא גודל, כי הוא כאילו אומר שהמעשה יחול אז, מה זה שונה מכל דבר שלא בא לעולם? יש הבדל. אני עכשיו אגיד דבר שאני... לא חושב שהוא נכון, או לא בטוח שהוא נכון, אבל זה יסביר. למה אדם לא יכול להקנות דבר שלא בא לעולם? אז יש בזה שני הסברים. הסבר אחד, כי הקניין צריך לחול על משהו. יש הרבה ראיות שזה לא נכון, לפחות שיש כאלה שסורים שזה לא נכון, שאין הלכה כזאת שהקניין צריך לחול על דבר. קניין יכול לחול גם בתור התחייבות על הבן אדם. אלא כשאדם מוכר דבר שלו בא לעולם, זה חסרון בגמירות דעת. כאילו, הדבר לא ממשי, זה לא רציני. זה לא נקרא, אין פה גמירות דעת. עכשיו, אם אני אומר שהקניין יחול כשיהיה, אז החסרון בגמירות דעת עדיין קיים, מה זה משנה? מה ההבדל כשאני אומר לאישה, הרי את מקודשת לי אחרי שתתגרשי, שהיות ועכשיו זה דבר שלא בא לעולם, אז זה חסר בגמירות דעת על הקידושין, ומה ההבדל אם אני אגיד לה, המעשה יחול כשהמעשה יעשה, אני מכין עכשיו מעשה שיחול בעתיד, זה אותו דבר. אין הבדל. לכן, כשאדם מקדש אישה, אחרי שתתגרש, שצריך להתחדש מציאות חדשה, שתיכה להיות אישה שלא הייתה אפשרית, שתתחדש, הדיבור וההסכמה שהיה לו קודם לא שווה כלום עכשיו. למען דמר שאדם לא מקדש אישה שלא בא לעולם. אבל כשהייתה התרצות שבן אדם לדבר מסוים, הילד רצה לקדש את הילדה. ולא היה כאן חסרון שהתחדש מציאות חדשה. זאת אומרת, לא הייתה כאן אישה שקודם הייתה אשת איש, עכשיו היא לא אשת איש. קודם הייתה גויה, עכשיו היא יהודיה. קודם הייתה שפחה, עכשיו היא בת חורין. לא התחדשה פה מציאות. אלא התחדש היכולת לעשות מעשה קידושין. אז פה, כל עוד הוא לא חוזר בו מהמעשה קידושין,
אולי אפשר להגיד שהמעשה קידושין עדיין קיים, והוא יכול לחשב כאילו הוא עושה אותו עכשיו. זה מה שרשי סובר, יבמות. אבל שם חיפשתי, חיפשתי בכל הראשונים, אף אחד לא מסכים עם רשי. ובגלל שאף אחד לא מסכים עם רשי, אף אחד גם לא מסביר אותו. מצלצל לי בראש שיש איזה נוי דיביודה שמדבר על הרשי הזה, אבל לא זוכר עכשיו איך להגיע אליו. אבל פה, בירושה, זה לא דומה. מה ההבדל בירושה? למה בירושה יכול להיות שהסברה הזאת כן טועים? שאדם יכול להגיד דבר עכשיו שיפעל בעתיד. למה בירושה אני חושב שכן יכול לפעול? עכשיו, בראשונים כתוב, שהסיבה שוויה בהנחילו את בניו שלא צריך קניין, הרי לכאורה למה לא צריך קניין? הרי מתנת שכיב מרע, הסיבה היחידה שלא צריך קניין, זה בגלל תקנת חכמים, שלא תתערב דעתו. אבל מעיקר הדין היה צריך קניין, כן? למה בירושה לא צריך קניין? אז מסבירים הראשונים, כי הירושה באה ממילא. אני לא מקנה לך את הירושה, אני רק מחלק אותה. חלוקת ירושה, והיה בהנחילו את בניו, והיות ואין כאן הקנאה, אז לא צריך כאן מעשה קניין. אני מחלק, וזה יחול מאליו. אחרי בשעת המוות. אחרי המוות, לפני המוות, בשעת המוות, אני לא יודע. זה נושא ש... קצת פילוסופיה. אבל אין כאן הקנאה. אני מספיק שאני אומר את רצוני. זה מה שכתוב. אם כך, אז אפשר להבין טוב מאוד. התורה נתנה יכולת לאבא להנחיל את בניו את הירושה. ומבחינת המוננס שבדבר, עזוב עכשיו את דיני ירושה, יש פה כמה בעיות. יש פה חלוקה לאחרי מיטה, חסר פה מעשה קניין. ואגב, לא ראיתי אף אחד שמדבר על זה. הרשב"א אומר, הרשב"א שבדף סמך עמוד ב' בקידושין, הקובץ שיעורים מצטט אותו, ואני מוכרח להגיד שאני התפעלתי מהקובץ שיעורים הזה, כי זה ברשב"א כתוב שם בדרך אגב, ממש בדרך אגב, בדרך אגב, והקובץ שיעורים מצטט את הרשב"א הזה, שהאבא לא יכול להנחיל את בניו ראוי, דבר שהוא ראוי. אני שואל, עזבו ראוי. מה יעדים אם האבא אומר שבני פלוני יירש? לא ראוי. דברים שזכיתי בהם לפני מותי, זה לא ראוי. האם את זה האבא כן יכול להוריש? אני לא ראיתי אף אחד שכותב לו. לא ראיתי אף אחד שכותב לו. כולם מדברים על ראוי. אף אחד לא מדבר מה קורה אם האבא זכה, אם המוריש זכה, לפני שהוא מת. זאת אומרת, הוא הוריש, ואחרי זה זכה בעוד ממון. אני לא ראיתי אף אחד שמדבר על זה, אומר שאי אפשר. רואי, כן, רואי אפשר, כי רואי הפשט הוא שאני לא מוריש לך, אלא זה עובר דרכי הירושה הזאת, לא אני מוריש. לכן ברור שאי אפשר לקנות רואי. אבל דבר שאני אזכה בו ממש, למה אני לא אוכל לזכות? למה אני לא אוכל לקנות? לא הוריש. הרי הירושה לא חלה עכשיו. ההורשה לא חלה עכשיו. ההורשה חלה בעתיד. אם כן מוכרח שאין בירושה את הבעיה שאני לא יכול להקנות בעתיד, כי זה דובר שלא בו לא אילו. אין את הבעיה הזאת בירושה. לכן אומר הרשב"ם בפירוש העיקרי, שהיות וירושה היא חלה בזמן הירושה, ואז זה יהיה דבר. אז זה לא דומה לכל מה שיקשו עליו מכל הסוגיות, שמבואר שאי אפשר לעשות קניין שיהיה בעתיד. מכיוון ששם מדובר בקניין שאני יוצר,
כעניין שאני יוצר, אני לא יכול ליצור אותו בעתיד. כמו שאני לא יכול ליצור אותו עכשיו, אני לא יכול ליצור אותו בעתיד. אני לא יכול להגיד שהקניין יחול בעתיד, הקניין יהיה בעתיד. כמו שאני לא יכול עכשיו לקנות את זה, כי חסר בגמי עוזדס, אז גם חסר בגמי עוזדס, אז המעשה הוא. אבל בירושה אין את החסרון של הקנאה העתידית, כעובדה שאפשר להוריש. אז אם כן, אם ההורשה היא בזמן שאני אמות, אז אין שום בעיה, אין בעיה של דבר שבא לעולם, ואין שום בעיה. ואם נעיין בלשון של הרשב"ם, נראה שלשונו מדוקדק ביותר בדרך הזאת. הסיבה שאני היססתי בזה, ואני עדיין קצת מהסס, מכיוון שכל הראשונים לא הבינו ככה את הרשב"ם, כולם, אף אחד לא הבין ככה. בין אלה שמסכימים איתו, בין אלה שחולקים עליו. הם לא מבינים את זה ככה. לכן התחלתי, לכן אתמול אמרתי את הדברים בהיסוס גדול. אבל היום קצת חיפשתי. אז קודם כל ראיתי שבשיעורים של רב שמואל, זה, אני לא הרבה פעמים הסתכלתי בשיעורים האלה, אבל ראיתי שהוא מעלה את הדרך הזאת, אם כי הוא לא, לדעתי הוא נשאר תקוע באמצע, הוא לא הגיע עד הסוף. כן? אבל הוא מעלה את האפשרות הזאת. וראיתי גם בחזוניש שמדבר קצת בסגנון הזה, אבל הם לא הגיעו עד הסוף, הם הזכירו, מזכיר שם את הקצות בקוף קו ג', והם לא הגיעו עד הסוף. אני משלים את השלב, ואני אומר, כל הסיבה שאי אפשר לעשות דבר כזה, לפי אלה שאומרים שאי אפשר, זה בגלל שאותה סיבה שמונעת ממני לעשות קניין עתידי, להקנות דבר שלא עולם, אותה סיבה גם אומרת שאני לא יכול להגיד שאני עושה קניין בעתיד. אותה סיבה בדיוק. אבל מקום שאין את החסרון הזה, ובירושה אין את החסרון הזה, כי לא צריך הקנאה, ואני, כל ירושה זה הקנאה עתידית, כי אני מוריש, בזמן שאני מוריש זה חל, אז אולי שם אין את החסרון הזה. כמו שכשאין את החסרון הזה, בדבר שלא בא לעולם, שאדם יכול להמשיך ולקחת, כן, אדם יכול להמשיך ולקחת את הפירות שהתמחרתי לו. כן? אז אותו דבר גם פה. עכשיו נראה את הרשב"ם הזה בפנים, ואני חושב שזה ברור. אומר הרשב"ם כך. משום דקמפיק בלשון יוטון כמקנלה, אף על פי שלא בא לעולם, דעכשיו לא מקנלו מידה. וכל דבר שלא בא לעולם, החסרון הוא שהוא מקנה עכשיו למישהו שלא בא לעולם. דבר שלא בא לעולם. אלא הכי כמה, בנים אשר יוולדו לי, הם ירשו נכסי לכשעמות. וכשעמות כבר יהיו בעולם. והאישה תעודתי, ולא קשור שינוי. כי בירושה זה דין אחר. בירושה לא, כל דבר שאדם מקנה דבר שלא בא לעולם, הוא מקנה את זה עכשיו. בין אם הוא אומר שזה יחול עכשיו, בין אם הוא אומר שזה יחול בעתיד, זה לא משנה. מבחינת הגמי הוזדס, צריך גמי הוזדס עכשיו. ההבדל בין אם הוא אומר זה מאחשוב או לא מאחשוב, זה פלפולים. אבל באמת, הוא מקנה עכשיו. אבל לירושה אף פעם לא מקנים עכשיו. בשום מקרה, גם אם עושים את זה לגמרי, כדת וכדין, השכין מרא עושה את זה לפני מותו, עושה ירושה אידיאלית, כן, מסתדרת עם כל הגמרות. אז הוא גם כן מקנה בעתיד. אז מה ההבדל? ככה אפשר להבין את דברי הרשב"ם, אני חושב שזה כבר לא כל כך נורא. אבל שוב, אמרתי שזה בכל זאת חידוש נגד הראשונים, בסדר. טוב, אנחנו נחזור לתוספות, אנחנו נחזור לסוגיה שלנו. עכשיו, במקרה זה, בהזדמנות, הדברים האחרים שאמרתי, הם אמיתיים, הם נכונים, הם מבוססים על ראשונים, אני לא המצאתי שום דבר לבד, ואני רק השתמשתי בזה פה, אבל בעצם הרעיונות כתובים, אני לא חידשתי כלום. טוב.
כן, אז אנחנו נחזור לתוספות, היינו באמצע התוספות. אנחנו נתקלנו ברשב"ם, ברשב"ם, ואנחנו חוזרים לתוספות. אומר תוספות שמען אפילו בריא, אפילו בלא תנאי בידים, דאחר משמע המשנה, לא כתב לה חייב, מי שהוא תנאי בידים, אבל כתב לה אפילו בלא תנאי בידים חייב. ובבור אינמי כאמר לי, זאת אומרת, הגמרא, תוספות מסביר, ופה יש פה שאלה חשובה. זאת אומרת, כוונת, יש דין כתובה. כתובה, המשניות במסכת כתובות, אומרים שכתובה, בין אם האדם קיבל על עצמו כתובה, בין אם האדם לא קיבל על עצמו כתובה, הכתובה קיימת, זה תנאי בידי. עכשיו, יש שתי אפשרויות להבין את זה. יש אפשרות אחת להבין, שיסוד דין כתובה זה הסכם בין הבעל לאשתו. זה יסוד דין כתובה. כן, הרמב״ם בכמה מקומות, בהלכה, במורה נבוכים, בתשובס, אומר שכתובה זה כמו סחירות. זה החיובים שהבעל משלם לאשתו. אלא מהי? שאלמלא חז"ל היו קובעים את הצורה של כתובה, אז כל אחד בכתובה שלו היה כותב מה שהוא רוצה. איך אומר שכם לבני יעקב? הרבו עליי מאוד מוהר ומתן ואתן. אני מוכן לתת כתובה גדולה, אבל אפשר לעשות כתובה קטנה, אפשר לעשות כתובה גדולה. באו חכמים וקבעו לא. אנחנו קובעים מינימום, שזה כל אחד חייב לכתוב בכתובה שלו. וזה כל הדברים של תנאי בידין, שבין אם הוא כתב את זה, בין אם הוא לא כתב את זה, הוא חייב. עכשיו השאלה, מה הפשט בזה? האם הפשט בזה שחז"ל אמרו, בעצם כל בעל נורמלי אמור לכתוב את הדברים האלה לאשתו. בעל נורמלי אמור לספק לאשתו מזונות, בעל נורמלי אמור לספק לאשתו בגדים, בעל נורמלי אמור לרפא את אשתו כשהיא חולה, לבדות אותה כשהיא נופלת בשבי, לקבור אותה אם היא מתה, כל בעל נורמלי אמור לעשות את זה. מה נעשה שלסמוך על זה שבני אדם הם נורמליים, זה קצת גמבלינג, זה קצת צ'אנס, אז באו חז"ל וקבעו חוזה סטנדרטי, שזה כל אחד חייב, בין אם אתה רוצה, בין אם אתה לא רוצה. או אפשר להגיד לא. זה לא שזה חז"ל קבעו שזה ההסכמה בין הבעל לאשתו, אלא חז"ל קבעו הלכות, שבעל חייב לאשתו כך וכך. זהו. לא בגלל שזה, זה לא שחז"ל אמרו כאילו, הרי בן אדם נורמלי מתחייב לאשתו את הדברים האלה, אז הוא לא נורמלי, אנחנו מכריחים אותו. לא, אנחנו קבענו שזה הסטנדרט, מה נפקמין? נפקמין היא ככה, אם אנחנו אומרים שזה תנאי ביידין, שביידין קבעו את זה, אם כן, גם אם הבעל מרצונו היה רוצה את הדברים האלה, הוא לא היה יכול לעשות את זה. אם הבעל מרצונו היה רוצה את הדברים האלה, הוא לא היה יכול לעשות את זה. למשל, להתחייב, כתובת בנים דיכרין, הוא לא יכול. זה דבר שלא בא לעולם. לפי רבנן, אי אפשר להתחייב על ירושה כלום. הוא לא יכול לעשות דבר כזה. אז באו רבנן ועשו את זה. אבל אם אנחנו אומרים לא, שכתובה זה הסכם בין בעל לאשתו, ומה שרבנן הוסיפו, זה שמה שבעל רגיל, נורמלי, היה אמור לכתוב, אנחנו קובעים את זה לחוק. כן? אז אם כך, אם הבעל מרצונו היה כותב את זה, זה היה חל, זה מה שתוספות אומר. דהכי משמע המשנה, לא כתב לה חייב מפני שהוא תנאי בידין, אבל כתב לה, אפילו בלא תנאי
בבית דין חייב. זאת אומרת, זה חיוב גמור. עכשיו, שימו לב, לפי תוספות, כל הסוגיה בנויה על זה, שרבי נתן טוען שההסכם הליבה דרבי יוחנן בן ברוקה חל. ההסכם חל. לא כמו שרשב"ם אומר שכל ההוכחה זה רק מהלשון. ההוכחה מזה שההסכם חל. והיה לידה בקריאה למה שהוא עלה. ואם כן, אפילו כתב לה, על כוכך לא קנו, אלא משום תנאי בידין. אם כן, זה לא כמו ההסבר שהסברנו קודם, שיש כאן התחייבות, אלא זה רק תנאי בידין. והחינמי, אם כן, אף אגב זה בבריא, לא קנו, אך הקנו משום תנאי בידין. זאת אומרת, התוספות מסביר לא כמו רשב"ם. אתה רשב"ם הסברת שהקושיה היא רק על רבי נתן, אבל הפשיטות היא פשיטות. לא, הקושיה היא על הפשיטות. ומקום קום... לא. תהיתי. אף על כך דברי לא כאן, הוא אחר כאן, הוא שונה בתנאי בידי. ומכל מקום שפיר כאמר... לא, מכל מקום שפיר כאמר לרבי נתן לרבי, שניתם משנתכם כרבי יוחנן בן ברוקה, כי לתוספות גם היה קשה קושיה. מה, אתה מבקח עם תנא? אומר, לא, רבי יוחנן בן ברוקה, רבי נתן נקשה טוב. למה אמרתם לשון ירתון, שזה לשון מטעה? תאית לדמני ירתון בשכיב מרע, ולאח איתני אפילו בריא קנום שום בני בידים. דילו לרבנן, כיוון דבעלמא לא מעני לי שזאת ירתון, אפילו שכיב מרע, לא, אבל למית נאח ירתון אפילו משום בני בידים, אלא יזמון בני חרי. פירוש דבריו של תוספות הוא ככה. אני רוצה שתבינו את זה, התוספות כאן, לתוספות הייתה קושייה. מה רב פאפה מקשה? מה רב פאפה מקשה? הוא מקשה על רבי נתן, אתה רבי נתן הקשית שהמשנה הולכת לפי רבי יוחנן בן ברוקה. סימן שלפי רבי יוחנן בן ברוקה זה מובן, זה לא נכון. גם לפי רבי יוחנן בן ברוקה זה לא מובן, כי הרי זה דבר שלא בא לעולם. אלא בהכרח זה תנאי בית דין. אז אני לא מבין. אז רבי נתן טעה? מה אתה רוצה להגיד? מה אתה רוצה להגיד? אבל רבי נתן אמר את זה, אז מה אתה רוצה להגיד? אז הרשב"א מסביר שבאמת אין חנמי, זה קושייה על רבי נתן. אנחנו מתרצים, אבל זה קושייה על רבי נתן. תוספות מסביר לא ככה, זה לא קושייה על רבי נתן, רבי נתן מובן. רבי נתן אומר, נכון, אתם צודקים, בכל מקרה צריכים להגיע לתנאי בית דין. אבל לפי רבי יוחנן בן ברוקה, שבשכיב מרע מועיל לשון ירתון, אז תקנו חכמים שיכתבו ירתון. אבל לפי רבנן שלא מועיל ירתון אפילו בשכיב מרע, אם כן למה חכמים תקנו ירתון? זו השאלה שלו. יוצא אם כן ככה. לפשוט מהברייתא אי אפשר, כי הטענה של רבי נתן היא נכונה, גם אם בבריא אי אפשר. כי השאלה היא על הלשון באלמה. השאלה היא על הלשון באלמה. אם כן, הפשיטות נדחתה. זאת אומרת, תוספות הבין שהפשיטות בנויה על זה, שאל יבדר רבי נתן, זה חל בבריא. עונה הגמרא, לא. גם בבריא זה לא, בבריא זה לא יחול, כי יש כאן בעיה של דבר שלא בא לעולם. אז אם כן, מה הייתה קושיית רבי נתן? קושיית רבי נתן הייתה על הלשון. למה השתמשתם בלשון ירתום? שזה יותר נוטה לסברת רבי יוחנן בן ברוקה, מאשר בלשון יסבון, שזה מתאים לרבנן. אבל מבחינת לפשוט את הבעיה, אי אפשר לפשוט את הבעיה, כי באמת... יכול להיות שבבריא זה לא יחול, והרי באמת זה לא יחול. הרי באמת זה לא יחול, כי זה דבר שלא בא לעולם. אז יש לנו כאן שתי גישות איך להבין את מהלך הגמרא. נמשיך תוספות. אומר לאביי, כן.
אמר לה, הבעיה משום נקמה פיק לבשון נרטון, פירוש, אף על גב דלא קנו, אלא משום תנאי בית דין, לפי שאין אדם מקנה לדבר שלא בא לעולם, מכל מקום יש להוכיח, דבבורי נמי אמרינן, אמרינן, די לא אמר באלמה, בבורי, לא אבל לתן על הפוקי בלשון ירטון, משום תנאי בית דין, כיוון דלא באלמה לאלמה, אלא אבל מתנה ליסבון, ולתקנו דליטוף ממשבתי, או יהיה תנאי בית דין שלא יתרוף, אלא מבני חורים, אלא ודאי בברי נמי אמר. זאת אומרת, בעצם מה התשובה של הבעיה? שהקושייה היה ללשון, אתה הרב פאפה סובר, שזה לא נורא שכתוב ירטו, אפילו שבברי לא קונה, לא היו צריכים לכתוב לשון ירטו. אז אם כן, המחלוקת ביניהם, האם קושיית רבי נתן הייתה מהדין, או מהמציאות, מהלשון. הדר אמר בא אליו מלדדמרי, ואבל לקירוש, כלזה ירושה ולזה מתנה, שאפילו רבנן מודים. ולעולם רבי יוחנן בן ברוקה, לא אמר בברי באלמד, אם כן שפיר כמב נתן לרבי שניתן משנתנו כבר בן ברוקה, דלדידי כיוון דיירטון לחודה מעני, בשכיב מרע, בברי נמי, תנן לי, במתנה בירושה, אבל הרבנן דאמרי לא מהני יארטון לחודה באלמה כלל, אפילו בשכיבה, אם כן איך התנען יארטון, אף על גב דמהני יארטון משום דאיקה מתנה בהדיה, מכל מקום לא מהני למתנה, דלא מהני כלל לחודה, אלא עם המתנה, אלא יזבו בני חריה ולמתנה, עולם מברי לא אמר. כוונת תוספות להגיד ככה, מה היה הוויכוח פה בין רב פאפה לאביי? אביי, הרב פאפה טען שגם אם בברי זה לא מועיל, עדיין הקושיה של רבי נתן היא טובה. למה אמרו לשון ירטו? ועל זה ענה לו אביי, לא. אם בברי זה לא היה מועיל, אז רבי נתן לא היה משתמש בלשון שניתם משנתכם כרבי יוחנן בן ברוקה. אז יש כאן ויכוח בהיגיון, בסברה. איך לפרש את הלשון? האם זה מסתבר שרבי נתן הקשה אפילו שבברי זה לא מועיל, או לא מסתבר להגיד ככה? בא אביי עכשיו וחוזר בו, אומר לו, אתה רב פאפה צודק. הקושיה של רב פאפה, של רבי נתן, לא קשורה לשאלה אם על פי דין בברי זה חל או לא חל. למה? כי הרי פה בכל מקרה לשון ירטון היה מועיל. בגלל שזה לזה במתנה ולזה בירושה. אם כן, בכל מקרה זה היה מועיל. אם כן, מוכרחים להגיד שקושיית רבי נתן הייתה רק מהלשון באלמה, ולא מהדין. לפי תוספות, אם כן, אם נסכם את התוספות, הדיון בגמרא בין אביי לרב, ברב פאפה היה, האם אפשר להוכיח מקושיית רבי נתן? רב פאפה טען שאי אפשר להוכיח שום דבר מקושיית רבי נתן. כן? אי אפשר להוכיח שום דבר מקושיית רבי נתן, כי רבי נתן רק הקשה על הלשון ולא יותר. ועל זה ענה לו אביי, לא, זה לא נכון. הקושייה הייתה לא מהלשון, אלא מעיקר הדין. אז זה אמר לו אביי בסוף חזר בו, מה, לא יכול להיות? הרי פה לכולם מהלשון ירטון זה לא בעיה. ובכל זאת הוא הקשה, סימן שהקושייה היא רק מהלשון באלמה ולא יותר, ולכן אין כאן הוכחה שרבי יוחנן בן ברוקה סובר בברי. כן? זה הגישה. לפי הרשב"ם שבידינו, לא הרשב"ם העיקרי, אז קושיית אביי ורבא הייתה רק על רבי נתן. כן? הייתה רק על רבי נתן. אתה רבי נתן, איך הקשית? הרי בכל מקרה צריכים תקנת חכמים תנאי בית דין, ואז התשובה היא שהוא הקשה מהלשון, ועל זה עונה אביי אליו מדי דאמרי. עכשיו לא מובן, לפי תוספות רש"י, לפי רשב"ם, לא מובן מה זה לאו מדי דאמרי, ואני לא מצליח להבין בדיוק מה זה לאו מדי דאמרי. מה זה לאו מדי דאמרי? אז אתה עושה את רבי נתן קשה? אז יש לך
שהיה רבי נתן. אתה רוצה, זה לגיטימי להקשות על בעייתה, אבל לא בסגנון כזה. אז מה הקושייה שלך? אז מה הקושייה שלך? הבעיה של רבי נתן זה קשיטנו? הבעיה מהלשון. בכלל, הנושא הוא לא על פי דין. הנושא הוא לא על פי דין בכלל. הנושא הוא פה לא דין. הדין הוא ודאי שפה זה, זה, זה דבר שלא בא לעולם, וכל הדברים האלה, הכל טוב יפה. ואם כן, מה ההוכחה, מה הקושייה? ההוכחה, ההוכחה מזה שרבי נתן אמר יער תונתנה, מהלשון. כן? ואז, אומר הבא אליו מלדם, למה? כי פה בכל מקרה יארטון זה לשון טוב לכולנו. למה? כי זה לזה בירושה ולזה במתנה. אם כן רבי נתן, אז מה? אז מה עכשיו אתה רוצה להגיד? אז רבי נתן לא יקשב בנכון? בוא נראה את הרשב"א. אני קורא ברשב"א את הקטע הזה. לאו מלדם, די ודאי לא היה צריך רבי לומר איזבונטנן, די בלא שום דיוק מתניתן אפילו כרבנן עתיה. דאקטני בסי ודאי משנה דכתובות, אף מי שלא כתב, ומידה נכנסה אל אחר מיטתי, כדמה, וזה לשון מתנה, ואפילו רבנן מודו כרבנן, כדנן מתניתין בכל לשון מתנה, כתב לשון מתנה, בין בתחילה, בין באמצע, בין בסוף, והרב קיימים, ועוקים נא אפילו בשני בני אדם, בשני שדות, ובלבד שיהיה תוך כדי דיבור. ואחר שתי תקנות הללו, כיוון דבת אחת תקנו, אבל כמו תוך כדי דיבור, ועד הקטן לשון יוטו. אם כן, קושייה רבי, למה רבי אמר לו יסבונטנן, גם בלי זה מיושב. נו, אז מה אתה רוצה להגיד עכשיו? אז מה? אז עכשיו יש לך קושייה על המשנה. אז תקשה על המשנה, אבל מה זה הלשון לאו מילתא? טוב, אז אין לי תשובה על זה. זאת אומרת, זו שאלה חזקה מאוד. זאת אומרת, מה הבעיה אומר? מה הבעיה אומר? לא, יש לי קושייה עליך. רב פאפה יקשה, אני מבין את הקושייה שלו, רב פאפה יקשה קושייה. למה הרבי היה צריך לענות לו? למה הרבי היה צריך לענות לו? יוזגון תנען, הרי בכל מקרה זה תנאי בידי. אז הוא אומר לו שהקושייה, שבכל זאת הקושייה על הלשון, יאו תונתן. ואז אומר לו, הבא אליו מילתא, מה שעניתי לרב פאפה זה לא נכון, כי באמת זה קשה, למה רבי היה צריך להגוד יסבונטנה? נו, אז אתה נשאר קושייה על המשנה. אז אתה נשאר קושייה על המשנה, על הברייתא. אז תגיד, קשה, על הברייתא. אולי זה הכוונה, שבאמת אין לכם נמי. הפשיטות, כן, תודה. הפשיטות בנויה על זה ש הפשיטות בנויה על זה שאמרו לשון יעתו בבריא, ופה הפלפול הזה הוא רק פלפול בעלמא. זה קצת דחוק, הוא הדוחה קצת. וככה רמב"ן מקשה. מה, אתה נשאר בקושייה, אתה רוצה להקשות על המשנה, תקשה, אבל כמו שמקשים על המשנה. אית והבעיה, תקשה, כמו שמקשים על המשנה, לא להגיד זה לא מסתבר. טוב, ממשיך, ובקונטרס פירש בתוספות, משום זה מפיק בלשון יארטון, ואין זה מקנה לדבר שאינו בעולם. כיוון שאין המתנה באה לאחר מיתה. ואז הבנים כבר בעולם. אוקיי. עכשיו, זהו, עכשיו אני מבין טוב.
הלשון של תוספות, הלשון של תוספות מעתיק את רשב"ם, זה לא הלשון שכתוב ברשב"ם. התוספות השתמש במילה מתנה. ברשב"ם לא כתוב במילה מתנה. המילה מתנה שם לא כתוב. כי לזה באמת רשב"ם היה מסכים. שאי אפשר להקנות מתנה בדבר שלא בא לעולם על סמך זה שבעתיד זה יהיה קיים. כמו שהסברנו, מה שאי אפשר לעשות עכשיו, אי אפשר לעשות גם בעתיד. אלא שהרשב"ם אמר שאת התנאי הזה אפשר לעשות. ולמה אפשר לעשות את התנאי הזה? כי זה ירושה. ירושה זה רק אחרי שבן אדם מת. ואז הם יהיו בעולם. זה מה שהרשב"ם אמר. אם כן יוצא שתוספות כדרכו העתיק את הרשב"ם לפי האופן שהוא הבין אותו, ובהתאם לכך הוא הקשה. ואין נראה דבריש מי שמת, אמר, אם עוד שמעת לה במה הדבר של בעולם, אם מה הדבר של בעולם כבר דע, הוא בא בעולם, בסדר. כן. אוקיי. עכשיו, מה ש... אני רוצה בתוספות הבא, דין רבי דין פירוש דספי קאבי, היא אמר בבורי אילו. ולרי נראה את זה בבורי אינם מאמר, כי דאמר בנתן שניתן משנתכם גבר אמרו. גם כן יש לנו ספק בתוספות איך נפשט להלכה. האם נפשט להלכה שרבי יוחנן בן ברוקה אמר גם בבריא, מכוח רבי נתן, או שזה נשאר ספק. זאת אומרת, זה תלוי איך להבין את הגמרא. האם הגמרא רק פלפלה בסוגיה, האם הסוגיה הזאת היא בהכרח עליבא דרבי יוחנן בן ברוקה, או לא עליבא דרבי יוחנן בן ברוקה, אבל למסקנה באמת, מוכיחים מהעובדה שרבי נתן אמר, או לא. הרמב"ן, כדי ליישב את הקושייה הזאת, אומר שלמסקנה, מה שהגמרא דחתה, שיש לנו ספק איך התקנות נתקנו, מפרשים את רבי נתן אחרת. שרבי נתן לא אמר בלשון קושייה, אלא בלשון תאימה. דיינו, האם אתם שניתם את משחתם כרבי יוחנן בן ברוקה? ואתה אמר את זה בלשון שאלה, תמיהה, לא כעובדה, קושיה, למה אמרתם את רבי יוחנן בן ברוקה? אלא הוא שואל, האם אמרתם את משנתכם בגלל שיטת רבי יוחנן בן ברוקה? ואם מנסחים בצורה כזאת, אם כן, אז אין לנו פשיטות שבאמת הדין הוא גם בבריא. כי רבי יוחנן בן ברוקה לא אמר את זה כעובדה, כי רבי נתן לא אמר את זה כעובדה, אמר את זה כקושייה. בואו נקרא את הרמב"ן בפנים. אני קורא, ובאמת מעני עליהם. עד שנתיישבנו בדבר וראינו שיש לגרוס, האדמה רבי נתן שניתם משנתכם כרבי יוחנן בן ברוקה, כמטמיע דרך שאלה, ועל כוח כך הוא, שהרי הוצרחנו בגמרא לדקדק, מן שמעת לדעית לאח סברה, רבי יוחנן בן ברוקה, ושמע מינה אפילו בברי נמי אמר,
ואם תאמר שרבי נתן בוודאי אמרה את רבי יחנן בן ברוקה היא, למה הוא צריכו לכך? אתם זוכרים? אמרתי לכם שהלשון הזאת שרבי רשב"ן טוען שהיא מיותרת, היא הולכת לשיטתו, שהוא סובר שהפשיטות היא ממה שרבי נתן אמר. בא הרמב"ן ומקשה, נכון, אתה צודק, אלא חייבים לומר שרבי נתן אמר את זה בלשון מתמיע. האם אמרתם כרבי יוחנן בן ברוקה? ולכן הגמרא הייתה צריכה להסביר מן אית לאי סבורי, רבי יוחנן בן ברוקה. הפשיט על רבי יוחנן בן ברוקה היא כי דעשית על רבי נתן, ואבל אמא משמע מן רבי יוחנן בן ברי נמי אמר, בתולו, אלא שמע מן שאין לדקדק מדברי רבי נתן כלום, שאין לשון סברה אלא לשון שאלה. ואחי כמה, שניתם משנתכם דברי רבי יוחנן בן ברוקה, ואתם סבורים שבברי נמי אמר, ובין בלשון סברה, בשאלה בלשון סברה, אין עיקר דבריו, אלא מפני שהיה שואל או סבור, דמתים שון ירושה, ולא עתיה כרבנן, ועל כוחו צריך להעמידה כרבי יוחנן בן ברוקה, ולומר דיו בברינה מאמרה. אלא, כי אם לא כן, מתניתן אמן תרמיה, ורבי נתן מיתה קטאי הוא, הוא סבר מתניתן רבי יוחנן בן ברוקה. וכיוון שעל כוחנו אפילו ברי, אבל באמת לא, דילמה לא היא, אלא מתניתן רבנני. אבל בלשון יושב בריא אין לנו, זאת אומרת, הכל זה בלשון שאלה. רבי יוחנן אמרה, כמה שאלה? וכי אמרתם את דבריכם על איבא די רבי יוחנן בן ברוקה, הוא לא אמר את זה כפשיטות, כעובדה. מה זה בלשון שאלה? ואז אנחנו מתרצים, לא. לא בהכרח אמרנו את זה על פי רבי יוחנן בן ברוקה, כי גם על איבא די רבנן אפשר להגיד את זה. אם כן, הבעיה לא נפשטה. כך מסביר הרמב"ן, זה הפשט. איזה דיבור המסקופה? זה לא דיבור המתחיל, זה במלחמס. טוב, אז יש פה מחלוקת, בסדר. על כל פנים יש לנו שיטה שלא יפשטה, ויש לנו שיטה שאיפשטה, זאת אומרת, יש לנו שיטה שאיפשטה, שבברים. יש לנו שיטה שלא יפשטה, שלא יפשטה, זאת אומרת, הגמרא לא יפשטה. אז מה עושים בבעיית לא יפשטה? אז קודם כל השאלה, מי כאן מוחזק? מי כאן מוחזק? הרי הכלל הוא צריך להיות שבבעיה זה לא יפשטה, מוצאים לחברו עליו הראיה. אז מי כאן המוחזק? מי כאן המוחזק? הרי שניהם באים בתורת ירושה, גם הבן שקיבל את המתנה וגם האחים. אומר הריף לשון, אני קורא בריף, ולא איפשטה, ילקח לא אבדינן בעובדה בברי. מה הפשט? הריף, לא עושים כלום. מה זה לא עושים כלום? כשלא עושים כלום, אז מה קורה? המצב כמו קודם. מה המצב כמו קודם? חלוקה שווה. אמרתי לכם כמה וכמה פעמים שמוחזק זה לא תמיד זה שהכסף בידו, אלא זה שהיה יוצא צודק לפי המהלך הפשוט של הדברים, שצריכים לחדש, כן? שיש פה שינוי, כן? אז פה מסביר הריף מהו השינוי. השינוי הוא לתת למקבל מתנה. לא, לא עבדין לנו עובדה, לא מתייחסים למתנה הזאת. אם לא מתייחסים למתנה הזאת, נשאר הדין הרגיל. מה שלא ברור לי מלשון הריף, מה יהיה הדין, מה הריף סובר בתפיסה? הלשון הזאת שלא עבדין על עובדה, אני לא מספיק בקי בריף, צריכים לשוות את זה למקומות אחרים, אבל הפשטות הלשון משמע קצת, שזה גדר של ספק. אנחנו לא עבדין על עובדה, כי זה ספק. מספק, לא עבדין על עובדה. אבל מה יהיה הדין אם הברי תפס? מה יהיה הדין אם הברי תפס? לא כתוב. ופה יש מחלוקת גדולה בראשונים.
יש ראשונים שאומרים שתפיסה מועילה, יש ראשונים שאומרים שתפיסה לא מועילה. ופה קצת צריך לדבר על זה קצת, מכיוון שאלה שסוברים שתפיסה מועילה, לא מועילה, זה תלוי בעוד מחלוקת. יש מחלוקת, יש סוגיה של תקפו כהן, זו סוגיה ידועה, מפורסמת, שם יש מחלוקות גדולות בראשונים, מתי מועיל תפיסה ומתי לא מועיל תפיסה. עכשיו, יש ראשונים שסוברים שתפיסה לא מועילה בספקא דדינא, בתיקו, בכל ספק, תפיסה לא מועילה. אם תפיסה לא מועילה, אז גם פה תפיסה לא תועיל. אז כשהנימוקי יוסף כותב כאן שתפיסה לא מועילה, זה לא קשה. כי הנימוקי יוסף פה לשיטתו, שבכל השס כולו הוא סובר שתפיסה בספקות לא מועילה, וגמרנו, אז לא מועיל גם פה. השאלה תתחיל, אלה שסוברים שבספקא דדינא כן מועיל תפיסה, ובתיקו כן מועיל תפיסה, וביד אלוהי שיטה מועיל תפיסה, האם הם יסברו כאן גם כן שתועיל תפיסה או לא? עכשיו, לשון הריף, אני אמרתי לכם, היא לשון, אני לא יודע מה להגיד עליהם. טוב, אנחנו נעצור כאן, בעזרת השם נדבר על זה מחר, ואחרי זה נעבור לסוגיות הבאות. זה בסדר? אתם מסתדרים? הכל מובן? כן, תודה רבה, הרב. זה מובן הדברים? כן, תודה. כן.